גיל 27 זה גיל נפלא. גיל של פנטזיות ושאיפות וחלומות. אתה לא צעיר מאוד, ואתה גם לא מבוגר מאוד. גיל שבו אני אישית הייתי רוצה להישאר לנצח. אני לא מפסיקה לחלום. אני אדם עם תקווה מאוד ענקית. זו כבר הפעם השלישית שלי בתוך המחלה הזאת, בתוך ההרפתקה הזאת, בתוך המסע הכל כך לא קל. אבל אני כולי תקווה שיום אחד, בתוך כל הברדק הזה, אני אצא. יש לי סיכוי להינצל, אני יודע. אני מוכן להתעורר, להתפקח. אני מוכן עוד לדבר באהבה. שלי, אני מתרגשת. קבעתי עם תהילה במקום העבודה שלה בבאר שבע. אבל שעה לפני הפגישה היא שלחה לי הודעה. בוקר אורי כתבה, לצערי לא אוכל להתראיין היום. אני מתפנה למיון עקב הידרדרות המצב הבריאותי שלי. אז נסענו לבקר אותה בבית החולים סורוקה. זה כבר יום הולדת השלישי שלי. יש לי את המקורי, את ההחלמה מסרטן השד והחלמה מסרטן צוואר הרחם. ואמרתי, אוקיי, איך אני חוגגת את זה? איך אני חוגגת? ובחודש ספטמבר השנה גלה מחדש שיש לי סרטן בצוואר הרחם, ברחם, בשחלות של פוחית השתן. מפחיד אותי לחשוב שיום אחד אני אצטרך להיפרד מכל הטוב הזה. שיום אחד אני אצטרך להגיד להתראות. לחברים הטובים, למשפחה, לעשייה, לכל הטוב שיש ליקום הזה להציע. רוצה גם? אנשים הולכים לים, אנשים הולכים, ואני רק בהתחלה של לחזור לחיים, למרות שאני שנה אחרי הטיפולים. רוצה גם לצחוק, להיות מאושרת, להתקדם בחיים, להשאיר את המחלה מאחוריי. זה שכולם ממשיכים ולא נעצרים כמוך, זה עוזר לך לעבור את זה. כי אתה זקוק לקצת נורמליות בתוך כל השיגעון הזה שנקרא מחלת סרטן. זה מאפס אותך, זה נותן לך להבין שאתה תחזור מתישהו לשגרה שלך. אולי קצת אחר, אבל אתה תחזור לשגרה. קוראים לי שרון, בת 37, רווקה, גרה בהרצליה. חליתי לפני שנה בסרטן צוואר הרחם. עברתי טיפולים. נקייה כבר כמעט אוטוטו שנה. זה הכימו? כן, זה הכימו. מה הוא עשה לך לגוף? הכימו שלשולים בעיקר, הקאות, עייפות כרונית, בחילות. ממש לא כיף להיזכר. קשה. מה הכי קשה בכל הסיפור הזה של המחלה? החוסר עצמאות. העייפות, שאתה לא שולט במה שקורה לך. מה זה עושה לנפש? זה שובר אותה. ממש שובר אותה, כי אתה לא יודע. אין לי מישהו קרוב אליי ממש, שעברתי איתו את התהליך הזה. זו בדידות איומה. כמה שהבדידות ביום-יום, רווקות והכל. אבל כשהחיים ממשיכים, אתה ממלא את החיים שלך. פה אתה רוצה ואתה לא יכול. הגוף בוגד. בתוך המחלה יש בדידות, אני חושבת, לכולם. כמה שכולם מנסים לעטוף אותך ולהגיד לך שהם כאן בשבילך, כל חולה סרטן שתשאל יגיד לך שהרבה מהחברים שלו פשוט עזבו אותו בתקופה הזאת.
יש את מי שלהפך, נהיה צמוד, אבל הרבה מתרחקים, כי אנשים לא יודעים איך לקבל את זה, איך להתמודד עם זה, מפחדים שתמות. טוב, חיים שלי. אני עדן, בת 25. חליתי בסרטן לפני 4 שנים. סוג לימפומת הודג'קין, וזהו, ואני עוד 50 שנה מתחתנת עם מוטי, ואני בריאה. משביץ בת הבא. תגיד, כן. כמה היא עזרה לך ברגעים הקשים? המון. המון. היא הייתה לצידי תמיד. היא עזרה לי שהייתי באשפוז של השתלת מח עצם. היא הייתה לצידי, ספגה את כל השינוי המצב רוח שהיו לי. מה היא הבינה שאחרים שלא חולים סרטן לא יכולים להבין? קשה להם להבין. הם לא יודעים מה עובר לי בגוף. הם לא מבינים את זה שיש מצבי רוח משתנים בשניות, שזה לא טריוויאלי לבן אדם בגיל 25. ממש זה נורא להגיד, הסרטן חיבר ביניכם. למה נורא? זה לא נורא. אנחנו שמחים, זה אחד המתנות שהסרטן הביא לנו. אני מרגישה אותה אישה נשית, אותה אישה שיש לה יצרים, אותה אישה שרוצה להיות מחוזרת ורוצה לחזר חזרה. במחלה הראשונה שלי, אני הייתי מאורסת לאקס. היינו ביחד 5 שנים. והידיעה הזאת שאני חולה במחלה ששיעור התמותה הוא מאוד מאוד גבוה, לא אפשרה לו להמשיך איתי את הקשר הזוגי. הוא עזב. הוא עזב, כן, הוא עזב. ומאז אני לא מצליחה. כעסת? מאוד. לא, אני לא חושבת שאני אוותר על זה. זה חלק מהחיים, זה חלק מהנאת החיים. ואנחנו חיים כאן בשביל ליהנות. ואני נהנית מכל מה שיש ליקום הזה להציע. הגוף משתנה בעקבות הטיפולים. הדימוי גוף הוא יורד. ובמקום להרגיש, וואו, אני חזקה, עברתי את המחלה, זה לא מה שקורה. ואני יוצאת לדייטים, אני הולכת שפופה. היה מישהו שבאמת יצאתי איתו, האמת לא סיפרתי את זה לאף אחד. יצאתי איתו לשלושה דייטים, ובדייט השלישי הרגשתי שזה נכון לבוא ולספר לו על המחלה. עוד לא הגעתי לרגע שאני בעצם לא יכולה להביא ילדים. והתחלתי לספר על המחלה, והמבט על הפנים שלו, הוא סיים את השיחה, ולמחרת הוא שלח לי פשוט בהודעה קרה. אני מתנצל, אבל את בחורה מדהימה, אבל אני פשוט לא יכול להתמודד עם זה. וזה מנפץ אותך. מכירים את זה שיש לכם סרטן? לא סרטן, המחלה. זוהר ויאנקל יעקובסון, הוריה של טל, הקימו את חל הסרטן, מיזם דיגיטלי שנותן תמיכה ומענה ל-17,000 חולים ומחלימים צעירים. המיזם הוקם בתמיכת חברת MSD ומאפשר לקבל מידע מעודכן ושוטף, ובעיקר הוא קהילה תומכת. טל הייתה בת 25 בשיא חייה, בשיא חיוניותה, ואז זה מופיע. בתקופה של זינוק לחיים, לימודים, קריירה, חיים, אהבות, נסיעות לעולם, הכל נעצר, לא מצאנו מסגרת שבה יכולנו למצוא את הידע של איך להתמודד. לדבר עם מישהו צעיר שהוא יותר בדיגיטל, שהוא יותר ברשתות, שהוא יותר מחפש דברים באינטרנט, זה לא היה קיים. עכשיו אני מחפש רק אחד עם סרטן. אפשר גם סרטן קליל, קשה, הכל הולך. אבל בלי סרטן לא ילך. לא, בלי סרטן לא. לא, זה גדול, זה גדול. אני צריך מישהי במצב שלי, תשמעי. לגמרי. אנחנו מאוד מאמינים שכשבן אדם עטוף,
בדרך הנכונה, כשהוא מקבל את הכלים הנכונים, כשהוא מקבל את התמיכה הנכונה, כשהוא מקבל את הליווי והטיפול המותאם, הוא יכול לחזור לחיים. אתה מדבר עם רופאים שמדברים מבחינה אונקולוגית, אבל הנפש, אין לך באמת מישהו שמנחה אותך מה ללכת, מה לעשות, במה מטפלים קודם. אוקיי, מדברים איתך על פוריות, הכל מעורפל. אתה לא יודע לקראת מה אתה הולך באמת. כ-29,000 חולי סרטן נוספים בכל שנה בישראל. מתוכם כ-450 ילדים ו-3,800 צעירים בטווח הגילים 20 עד 44. בספרות המקצועית הם נקראים צעירים בוגרים. צעירים מהווים אוכלוסייה שמבחינתנו רב הנסתר על הנגלה. בעשור האחרון, בכל המחקרים שבדקו בעולם המערבי, הראו עלייה בשיעורי הצעירים שלוקים בסרטן, בסוגי סרטן מסוימים. ככל הנראה יש מקום לחשוב שהיא גם אולי ייחודית מבחינת הביולוגיה של הגידול, שהיא יכולה להיות שונה. והמחקרים צצים בשנים האחרונות. אנחנו לא מאוד יודעים על האוכלוסייה של חולים צעירים, למעט העובדה שאנחנו רואים אותם מתרבים בקליניקות אצלנו. יש לי סיכוי להינצל, אני יודע, אני אוכל להתעורר, להתפקע. גל שקט של רגש מתפקע עם השל הבן בלילה עם הקל לידך כל הזמן גם כשכביכול נראה שאין סיכוי אני עדיין מאמינה שיש סיכוי